נתנה לי הזדמנות אדירה להיות חלק מהקורס של גוגל שנקרא החממה של יוטיוב. אני ומריאם מצלמות שיתוף פעולה בדיוטי פרי. להיות שזה לכאורה רגיל, אבל זה אמור... הופה, הנה הסקווד שלנו, מה קורה? נכנסים למטוס! מגיל 17 לא טסתי. אני כבר לא זוכרת מה זה לטוס. בלוג בתוך בלוג בתוך בלוג בתוך בלוג. ממש. יש לי פחד גבהים מטורף. אני לא מפחדת מטיסות אבל. היי. שלום. שלום. אל על, לא פחות ולא יותר. היי. את בטלוויזיה, תגידי לאימא. בלייב, בלייב. בלייב. וואי וואי, אנשים כבר ישנים. ביחד עם עוד כמה יוטיוברים מדהימים, למדנו איך לשפר את התוכן שלנו. זאת מנת הקרב שלי להיום. אחרי 3 חודשים הודיעו לנו שאנחנו טסים למקום אליו חלמתי להגיע, לונדון. אז אנחנו ממש ממהרות עכשיו, כי יש לנו עכשיו הסעה למלון. כי בגלל מיכל עשינו 1,000 תמונות עם המטוס. כן, וגם בגללך. ואני צריכה להחליף כסף ללירה שטרלינג. הפמליה של החממה. אז ההסעה שלנו זה אוטו. מצד שמאל זה לא הנהג, אבל מצד ימין זה הנהג. זה כזה מגניב. מה קרה? מה עשינו שם? את מי פגשנו? איך היה? ולמה אני חופרת עדיין כמו קריינית בסרטים? בואו תראו. אז הגענו למלון, תראו איזה יפה פה. עכשיו נלך לאכול. אומייגאד, סטארבקס, בחיים לא אכלתי פה. אני ממש מתרגשת. מה אני אבחר? בואו נראה מה יש פה. I want something cold. Like chocolate. So double chocolate chips? Yeah, with the whipped cream and the maple. No. So what is the brown on the... Maybe caramel. Yeah, caramel. Ta-da! טוב, אני תואמת את זה בפעם הראשונה. טעים. טעים. אבל זה... זה כמו כל, כאילו, אייס קפה שיש בארץ. רק שזה יותר טעים. אמורה עכשיו להיות לנו פגישה של כל החממה, איפשהו פה. אני בלי שעות שינה. בכלל. אז מקודם מישהו עבר לידי ועושה לי excuse me, ואני כזה ברוב חוכמתי אמרתי, אוי סליחה. מיכל, את צריכה לזכור שאת בלונדון, לא בישראל, ואנחנו עדיין לא מעכלים את זה. נכון? איפה נטלי? Yeah, sure. דדה. אנטון. אנטון, איתו עשיתי את הסרטון של הפלאפון הכי טוב בעולם, והוא לא הביא לי את זה מתנה. אז הפלאפון אצלו, איך קראת לזה? שיומי? שיומי רדמי 4. אתם מכירים את זה שאתם בחול ואתם מדברים בעברית ואף אחד לא מבין מה אתם אומרים, אז פשוט אתם אומרים מה שבא לכם, וזה פשוט הרגשה הכי כיפית בעולם. אז אפשר להגיד כל מיני דברים שאתם לא רוצים שהם ידעו. קבלו כל התור הזה שמאחוריי בשביל להצטלם להארי פוטר. מי שזוכר מהסרט הראשון, איכשהו נכנס עם העגלה לקיר, זה היה מדהים. וזאת בעצם החנות של הארי פוטר. בוא ניכנס. יואו, זה הסוכריות המגעילות. איזה חתיכים. יש פה את הינשוף, ופה זאת אני, לא משהו מיוחד. אני לא מאמינה ששכחתי איך קוראים לו. אני מרגישה כאילו אני מפרסמת את החנות. אז ראיתי עכשיו הומלסית ברחוב, ונזכרתי שיש לי שמיכה מאוד מחממת מהמטוס. אז פשוט הבאתי לה את זה. ואני חושבת שתמיד אפשר לתרום ולעזור למישהו, לאו דווקא להביא כסף, אפשר גם באמת להביא כריך או להביא בגדים. זה באמת תמיד יכול לעזור, ובסופו של דבר זאת מצווה. אז אם אתם יכולים, אז למה לא? ואני עכשיו לא מוצאת את המלון. כל הכבוד, מיכל. כל הכבוד. לא לדאוג לי, לא נאבדתי.
הגעתי ואני במעלית. 236, 235. הצלחתי. ייי, ייי. הללויה. אנחנו עכשיו בחדר של ליאור, שלא קוראים לה אנדר, קוראים לה ליאור. שם האמיתי שלי זה זרובבלה, מיכל זה שם אמצעי, מצוב. שקר. זרובבלה, מיכל מצוב. כן. סתם, לא באמת. כן, באמת. לא? כן. אני משקרת. לא, אני לא חושב שהבנתי לזה. אוקיי. Very pleased with it. אינה! כן, זה מטורף. מה? מה, אימא לה? צמדי לימין. אה, להיצמד לימין, אוקיי, סורי. נצמדת לימין. זה יפה, לא מנומס, לא מגניב. אני ישראלית טיפוסית. מה זה המנגינה הזאת? אז אנחנו עכשיו הולכות לרכבת התחתית. לאן הולכים? אני לא באמת יודעת לאן הולכים. סתם. רגע, אני חייבת לדעת לאן הולכים. לאן הולכים? שיר יודעת. שיר, לאן הולכים? הולכים לאוקספורד סטריט, ואז משם נלך ללונדון איי. זו התוכנית. אז לשם. בואו נכנס. יש, הצלחנו. וואי, זה ממש מהיר. ממש מהיר. זה יותר מהיר מהמטרונית. פעם ראשונה אני ברכבת התחתית. אני ממש מתרגשת. את רואה ארתור? ואחת הדמויות הייתה ברכבת התחתית ואכלה שם בייגלה. אני לא זוכרת. נראה לי היא הייתה כלבה. פרן? יש מצב? פרן. היא כזה צרפתיה, נראה לי כלבה צרפתיה. כן, נראה לי. לש! אומייגאד. יו, בחיים לא הייתי פה. בחיים לא הייתי פה. הגענו לפריימרק. אני רוצה לאכול בברגר קינג. בואו נראה מה אני רוצה. קצת מים. כמה בנאלי לקחת ברגר קינג בחול. אז הבנות קבעו שאני מלכת ברגר קינג, כמו שאתם רואים. עוד הארי פוטר. ממש מגניב לראות תרבויות אחרות. וואט? מה זה? אומייגאד, הוא באוויר? אין מצב שהוא באוויר. הוא באוויר. אז הנה חבר שלי. הוא החבר הראשון. וואי, אודם, מה זה נמרח? אני מראה להם את החברים שלי. הנה עוד חבר. קבלו, החבר הזה מסתכל למעלה. הוא חסון. הנה החבר. אני אראה לכם עוד חבר. הנה, יש פה חבר שעומד כמו ב... כמו שעומדים בחטא בצבא, מי שבצבא בטח מבין למה אני מתכוונת. טאדאם, טאדאם. אומייגאד, הביג בן. רק תראו מה יש מאחוריי. תראו מי הגיע. אור! היי! בסדר, מה? תדע לאן... מצלמים לייב? לא, זה... סתם. עכשיו אנחנו הולכים לעלות על הלונדון איי! יואו, מגניב! פרסומת לקוקה קולה! ייי, זה נפתח! היי, גאז, תודה רבה, just step up in the place. או, אימאלה! אימאלה! נוף מטורף. ולאן הולכים עכשיו? לראות איזה תמונות יצאו, ואז אחרי זה הולכים לאכול אוכל מקסיקני. ימי, מחיקני. אנחנו עכשיו בסמטה חשוכה, כנראה שזה הסוף שלנו. לוקחים אותנו לממלכת היוטיוב כדי להיות הנתינים של פיודיפיי. אז כן, כמו שאתם רואים, מאוד מפחיד פה.
יש פה גרפיטי מהמם. אז ענת, מה את הולכת לעשות לנו? זה נראה ממש מפחיד, כאילו... אני הולכת להשאיר אתכם פה ולברוח. זה בדיוק מה שחשבתי. אנחנו הולכים לאבד בלונדון. יואו, תקשיבי ליאור, כותרת. נאבדנו בלונדון. נחטפנו בלונדון. סימן שאלה, אבל. סימן שאלה, סימן שאלה. וואו. זאת הבחירה שלי להיום, בוריטו. משהו צ'יקן. המשקה שלי הגיע, הוא מרובב עם כל מיני פירות. בוא ניתם את זה. לא משהו. אז עכשיו הארוחה שלי הגיע, הבוריטו, בוא ניתם אותו. אני לא אוהבת חריף. אני מרגישה כמו בקריסמס. תראו. לקחתי את עיתון היום של לונדון. מי זאת? איזה אודם. סוף סוף מיטה. זה הזמן לישון, ניפגש מחר ביום השני.